מרגו יקרה, המון מזל טוב ליום הולדתך. אנחנו מתרגשים מהתמיכה שלך, מהעזרה שלך, מההחלטה שלך להקדיש את יום ההולדת שלך, אירוע כל כך מיוחד לתושבים שלנו, לחצי מיליון תושבי יהודה ושומרון, 25 ראשי רשויות. כולם מודים לך על כך שאת תומכת בהתיישבות היהודית בארץ אבותינו, בארץ של התנ"ך. כולנו מאחלים לך המון המון מזל טוב.